קודם כל אני מקווה מאוד שאני אצליח לעשות את זה, בשביל זה הביאו אותי לפה, לעלות הקבוצה ליגה. כמו שאמרתי, היום זה רק המחצית הראשונה של שני המשחקים האלה. אנחנו הולכים לעוד קרב במלחמה הזו. ואני מקווה מאוד שהשחקנים ייתנו היום, כמו שנתנו היום את המלחמה ואת ההקרבה, יעשו את זה גם בשבת הקרובה. ואם נעשה את הדברים האלה ותוספת כדורגל טוב, אני מאמין שנוכל לעלות ליגה. הזדמנות שלכם לעלות לליגת העל התחילה וסיימתם את זה כמו שצריך היום, 2-1 בבית. קודם כל זה עוד לא הסתיים, יש לנו משחק מאוד חשוב יום שבת. אני שמח שעשינו חצי מהדר שיש לנו. יש לנו עוד משחק שהוא בעצם יקבע הכל, כי בתכלס אם לא נשיג את המטרה שם לא שווה הניצחון פה היום. 1-0 לא מספיק לכם בווינטר? לא, אני מכיר אותי, יודע שאני לא בא לשחק לא על תוצאה, לא על 0-0 ולא על 1-0. אני מקווה מאוד שהשחקנים מבינים את חשיבות המשחק, ואם הם יעשו את כל מה שצריך, אני מאמין שננצח. מה אתה מנשק? לא היה קל היום, ראינו משחק שקול מאוד. כן, שקול מאוד, אנחנו למדנו טוב מאוד בשבוע האחרון את הכוח וידענו איך הם משחקים ומה הכוח שלהם, התכוננו לזה טוב מאוד, חבל שקיבלנו את הגול מהדברים שאנחנו חששנו מהם, כי זה שער חוץ לפי דעתי חשוב מאוד, הם עשו עבודה טובה, אבל מבחינתנו גם אנחנו עמדנו טוב על המגרש, השקענו, נתנו שני שערים פה בבית, אבל מבחינתנו אנחנו לא עשינו אפילו 50% מהעבודה, כי פה היה יותר קל. מה היה ההבדלים בין המחציות? כי ראינו מחצית ראשונה, אפילו שהפקעתם גול די חלשה, ופתאום במחצית השנייה עליתם בטירוף. אלי אמר לכם משהו? קודם כל אלי מדרבן אותנו כל השבוע, אלי, הצחון הזו זה חלק מאיתנו, הוא דרבן אותנו, הוא דחף אותנו לעשות את כל הדברים האלו. זה משחק שמאוד מאוד לא רצינו לספוג ובכל זאת ספגנו, אבל הצלחנו גם לנצח את המשחק וזה דבר חשוב. הפנים שלנו קדימה. היום שבת צריך להיות דרוכים. זה התפקיד שלי כמאמן, ואני חושב שאני צריך באמת להוריד אותם לקרקע, כי עוד פעם זה מסוג המשחקים של עונה שלמה. אני חושב שזה משחק שבאמת, כמו שאמרתי, יביא את השחקנים האלה לרמות שהם לא היו, ואני רואה את הרצון שלהם, את הכמיהה שלהם להיות בליגת העל, ואם הם יביאו את אותו רצון שהביאו היום בתוספת הדחיפה של הקהל שיבוא לווינטר, אני מאמין שנוכל לעשות את זה. עכשיו צריך להשלים את המשימה, 1-0 בווינטר לא יספיק לכם. נכון, 1-0 לא הספיק לנו, אבל וואלה, אנחנו באים באמת על כל הקופה שאין לנו מה להפסיד. ועוד פעם אני אומר, אם לא ננצח שמה, לא שווה הניצחון של היום.